גבי. אני רוצה בבקשה דונט פרגית נטול גלוטן עם פצפוצי שוקולד וזץ של למון גראס, ושיהיה בטמפרטורת החדר. לא מאמינה. זה בדיוק כמו שהבן שלך הזמין. גבי, שוב שתית שמן מכונות. אני אמנם בן אדם הבאי ברמות, אבל עוד אין לי צאצאים. תגיד, אתה לא מתבייש? מה, מה עשיתי? אתה מתכחש לבן שלך? בשר משדך? אתה יודע שאימא שלי עליה שלום שתיבדל לחיים ארוכים התכחשה אליי שנים. זה עד היום צילק אותי. אני מצטער לשמוע, אבל מה הסיפור היפה הזה קשור אליי? הבן שלך. גבי, גבי, את לא מבינה איזה חלום היה לי. אני חלמתי שיש לי בן, והוא נראה כמוני, והוא לבוש כמוני, והוא מדבר כמוני. למה אתה צורח? רגע, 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 זה לא יכול להיות. מה זה? זה על-טבעי. לא, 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 זה לא יכול להיות. מה זה? אתה דומה לי שתי טיפות מייפל. זה לא יכול להיות. כאילו אתה הבן שלי, אבל אני לא זוכר שילדתי אותך. וואו. וואו, טוב. דש לאבא, ילד. תודה, אבל אין לי אבא. מה? אני מצטער לשמוע, מה, הוא מת? לא, אף פעם לא היה לי. מה זאת אומרת, בקעת מביצה? לא, הוא נעלם עוד לפני שנולדתי. מה? ספר לי הכל. לא ממש יודע, הרבה אמא רק אמרה לי שהיא פגשה אותו כשהיא שירתה ב-8220. אני שירתתי ב-8220! היא גם לא יודעת עליו הרבה, רק שהוא אוהב כדורסל ומסכות פנים קוריאניות. אני אוהב כדורסל ומסכות פנים קוריאניות. רגע, זה לא יכול להיות. בן כמה אמרת שאתה? 17, 9 חודשים, 4 ימים, 58 דקות. עכשיו 59. רגע, רגע, רגע. לפני 17 שנה, 9 חודשים, 4 ימים ו-59 דקות, אני סבלתי מאובדן זיכרון כי אכלתי טורטית מקולקלת. רגע, אולי? לא, לא יכול להיות. אמא אמרה שכשיבוא גבר עם כתם לידה של כדור פלאפל עם נגיעות חריף, אז אני אדע שזה הוא. מה אמרת? אבא! בן שלי, אבא! בן שלי!